דמיינו לכם סיטואציה שאני וחברי הטוב ביבי הולכים לנו למועדון. אנחנו באמצע הדנס וזה, שלפתע אני קולט שלביבי יש לייזר בדיוק על החולצה. ואני יודע בתוך תוכי שגורלו של ראש הממשלה נמצא על כתפיי. קורא בר נשים כאן הלל באודי. אנחנו פה בפרק חדש של אדוננו הנשיא, או מיסטר פרזידנט, או טראמפ. אדון עולם אשר ברא. אז כן חברים, היום יש לנו משחק סימולציה מאוד מאוד מגניב. טראמפ ניצח בבחירות ארצות הברית ונהיה הנשיא של ה-US. בעיקרון אנחנו השומרים של דונלד טראמפ, אנחנו צריכים להציל אותו מבחור שמנסה להתנקש פה. זה משחק ממש ממש מגניב, אז בואו נתחיל. אומייגאד, טראמפ, אני חייב להציל אותו! לא! או פאק, מה קרה לי? בואו ננסה להזהיר אותו קודם, אסור סתם ככה לגעת במיסטר פרזידנט. אני לא נוהג להפריע לך בדרך כלל, אבל זה ממש חשוב! כן, אני יודע שאתה באמצע נאום, אבל יש כאן לייזרים! טראמפ, אתה חייב להקשיב לי, אני אעשה טוורק בשבילך! איך הוא עושה את זה? או! שיט! טראמפ, אתה בסדר? הוא שכח את הפרוקה שלו. זה קצת מביך? שיט! הפרזידנט מת! הייתי חייב להציל אותו! אנחנו חייבים לבדוק מה שלמה, לא, לא ביתת קראטה, זה לא הזמן! טראמפ, הוא בין ההריסות! איזה זקן עשו אותו! לקרד על המר! אנחנו חייבים להנשים אותו! לא, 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 לא לאכול אותו! חבובי, זה לא הזמן לרטוט! איזה ריקוד הוא דפק כאן! הוא נראה כמו גיא טבעי שהוא חוטף שבת! שבת, שבת! טראמפ, אני בדרך! שיט! זה לא עובד! תנו לי א', יש! אני לא מאמין שצלחתי להציל אותו ככה! יואו, תראו איך הוא שמח, איך הוא רוטט, איזה חמוני! Make America great again! יאללה חברים, ריקוד ניצחון! אוה, מי זה בא? ראש הממשלה הבא! ארהם, כל הקהל מתרגש ממני! זיפה, זפה, זזיזה! קפיצה לקהל! יאללה, שלב הבא חברים! אני בא, טראמפ! הצלתי אותו! קאץ' דה בולט! אוהו! יש! איזה יופי! טראמפ בטוח! ברייק דה וול! אני אציל אותך טראמפ, אל תדאג! יש! לא! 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 תפסיק לי עם הרח על הרצפה! הצלנו אותו חברים! לקחנו אותו לאדר סייד! מה אנחנו פה במרות סוסים? שרדי! הצלתי את טראמפ! אלוהים ישמור, השיניים התותבות של טראמפ, זה אולי לא המקום הכי מתאים לשים אותם באמצע הסטייג' בנאום שלך. בונה, מה זה? הוא עשה פה שיפוצים. טראמפ, יש פה נזילה של כסף, נראה לי אתה צריך טראמפון. אני אפסיק. מה זה המדרגות האלה? לא, לא, תקום! טראמפ בסכנה, חבובי! הוא מעדיף לחבק קירות מאשר להציל את טראמפ. לא! נראה לי שטראמפ החליט לבלוע אותי, אבל פוצצתי לו את הגורגרת. תגיד לי, טראמפ, מה זה? אין לך הרבה מעריצים? הקהל פה דליל כמעט כמו התוספות שיער שלך. היה! אומייגאד, איזה ביתת קראטה. סוף סוף השיעורים אצל לודה השתלמו, למדתי פה כמה תנועות, שימו לב. אני עם היכולות האקרובטיות שלי יכול להשיג הרבה יותר כסף ממה שהבחור הזה יעשה כל החיים שלו. כל מה שאני צריך לעשות זה להתקבל איזשהו שיירה של קרקס, וזהו, מיליונר אני אהיה. חזיזים! לא, טראמפ! זה כמו הגרדים של החמאס, יש בפנים רסיסים. אומייגאד, נראה לי הצלתי אותו. לא! טראמפ! אוקיי, הוא בסדר. כמו שאתם יכולים לראות, הם גם לא יודעים לכוון כמו החמאס. מה זה פה? אני ביהיינד דה סינס? אני תניניוחוס! תניניוחוס! אלוהים ישמור, נפלתי לתוך סטפה של מאני. תכלס, אם כבר ליפול, זה לתוך סטפה של כסף. טוב, אבל לא כדאי שתקום, טראמפ בסכנה. כן, הוא כבר לא בסכנה. זהו, עכשיו הוא החליט לקום, באמת תודה רבה לך. אני בא, טראמפ! אומייגאד. אני מסור למקצוע, אני אקח את הכדור במקומך, טראמפ. יאללה, חברים, חזרנו לחדר. מה זה הבובות המצחיקות האלה? אוי, אפשר ללחוץ עליהם. נראה לי אני אבחר בחציל הסגול. מה זה, איפה אני? יש שם זירה, אנחנו ב-WWE! סוף סוף, התקשורת נוקמת בטראמפ על כל מה שהוא אומר בטלוויזיה. תראו איך הוא שוכב שם, מחכה ללא נודע. אם אני מוצץ לעצמי, האם אני הוא המוצץ או שמא הנמצץ? מה זה, יש לו קוביות? יותר נכון, פסים. שמו אותו על שולחן הניתוחים, מוצאים לו את התוספתן. כן, חבר, זה כואב, אני מרשה לך לרטוט. איזה יופי, סברתי לו את השולחן. הדיבייט בין השומר לבין טראמפ. ריסקתי לו את החיים. מה זה, בנו פה מגדל כוסות? אני האנדרטייקר. וואץ' אאוט, וואץ' אאוט, בילי. וואץ' אאוט, וואץ' אאוט. אז כן, ברנשים, זה הפרק שלנו להיום. אם נהנתם, אל תשכחו לתת לייק ולהשאיר תגובה, השקעתי בפרק הזה המון. נתראה בסרטון הבא, ויאללה ביי.